שמכיר את הדגל בעקבה יודע שזו לא בדיוק התשובה הנכונה. בכל מקרה, אנחנו עם הכתבה הבאה. הנרי פדני מתבונן אמנם על גיל 90 כבר מאחור, אבל זה לא אומר שהוא יוותר על מכונית ספורט עם גג נפתח, חליפה מהודרת עם כובע מלאכים מתורזן, וקניית פרחים רעננים לאשתו בשוק של הנמל כל יום שישי בבוקר. פדני, בעליה של רשת התכשיטים המשגשגת ומיליונר ישראלי בפנסיה, הגיע לישראל כפליט שואה חסר כל שאיבד את עולמו. כמעט 70 שנה אחרי המלחמה ההיא, הוא עדיין מתקשה בעברית, אבל לעולם מתבונן על החיים בחיוך. ינון מילס מביא את סיפורו המופלא של נציג נוסף לדור שהולך ונעלם. Chez les autres, riche, c'est d'avoir des millions. C'est pas vrai chez moi. Riche, pour moi, quelqu'un qui peut acheter quand il a envie d'acheter. Riche, c'est pouvoir savoir gagner et dépenser. בגיל 90 החיים הטובים של הנרי פדני מתחילים כל בוקר בדירה שהיא אי אירופאי במרכז תל אביב. כאן מקפידים על הופעה מתוקתקת, על מחוות ג'נטלמניות לבת הזוג. בחורות יפות, בחורות. תלך לרמת אביב, בחורות. סליחה, ממי, סליחה. ועל כללי נימוס מהימים של תחילת שנות ה-80. אתם שותים קפה של ווזווזים או של צ'חצ'חים? הרבה לפני שיום הצילום שלנו בכלל התחיל הסתיימה כבר ארוחת הבוקר הזוגית של הנרי ואשתו מלווין. ביקשנו מהם לשחזר עבורנו את המסורת. Fais comme vous faites normalement. Normalement, j'embrasse maman. Voilà, vas-y. Allez. אבל יש כנראה גיל שעם הרגלים כבר לא מתעסקים. Moi, normalement, je vais me coucher. ויש עוד יתרון אחד ברור לדירה הזאת מהקומה ה-14 בה היא נמצאת. הם יכולים להביט מרחוק על אימפריית התכשיטים שבנה פדני במו ידיו מאפס. זה לפני 60 שנה. 1920, ימי הפוגרומים הגדולים באוקראינה ולתוך מציאות של שנאת יהודים, נולד הנרי פדני, שכבר בגיל 1.5 יוצא עם הוריו למסע בריחה ראשון בחייו, דרך רומניה ועד לבלגיה. את מסע הבריחה השני שלו הוא יחל כשהוא בן 22, הפעם ממכונת המלחמה הנאצית, שבימים ההם כבר כבשה את בלגיה כולה. En 42, on nous a demandé de venir de mettre un cachet. Tous les juifs devaient avoir un cachet dans la carte d'identité. Et après ça, on devait porter des toiles. אבל כאן מסתיים הדמיון לסיפורי ההישרדות המוכרים יותר, פשוט מפני שבניגוד לרבים אחרים, לפדני היה מזל. תחת זהות בדויה הוא הסתתר במשך שנתיים בכפרים. Moi, je me suis dit, si on m'attrape, moi, en route, j'ai aucune chance de m'échapper. On me mettra tout de suite à Auschwitz, Buchenwald, je ne sais pas où. עד שיום אחד התפתה להצטרף לשורות המחתרת הבלגית, וחשב שהוא הולך לפגישה עם אחד המפקדים. La porte s'ouvre, un homme tout à fait habillé de cuir. Ici, il y avait marqué GFP, Geheim Feldpolizei, police secrète allemande. Une main en poche, ça le revolver, et il me fait comme ça. J'ai compris que j'étais attrapé. אבל שוב, המזל היה איתו. בעזרת הזהות הבדויה והשפה הקולחת, אף אחד לא חשד שהוא יהודי, והוא נשלח לכלא של סרבני עבודה בלגים. Bon, on m'a amené en prison. J'étais assis là, et je vois un type qui se lève tout à coup, il demande d'aller à la toilette. Et on l'enlève le pantalon. Et, je dis, qu'est-ce qu'il y a? Je regarde, il était rouge, bleu, pas rouge, avec des lignes rouges dans la matraque, des coups de matraque. Je me suis effrayé, j'ai dit, mon Dieu, si je dois recevoir ça, je deviendrai fou. פדני לא היה צריך להחזיק יותר מ8 חודשים. אז נכנסו כוחות הברית לאירופה לסיים את המלחמה. בשנים שלאחר מכן הוא הכיר את מלווין, ניסה לה, ויחד הם עלו לארץ עם הקמת המדינה. הוא אהב לצלם את הילדים, את האישה, את הטיולים בארץ ובאירופה. Qui est cet enfant noir? C'est toi?
אבל פלז'ר וביזנס לא מערבבים, ובתוך שלל הזיכרונות המתועדים הן אף לא תמונה אחת של בית המלאכה הקטן שהקים בתחילת שנות ה-60 בתוך דירה ברחוב אחד העם. בית המלאכה שממנו הכל התחיל. J'habitais là-bas sur le côté. Sur le côté, là, oui. Et c'était le premier atelier. Il y avait, oui, une petite table, comme ça pour moi seul. הנרי שבימים ההם עבד כברמן לא מוצלח במיוחד באחד מבתי המלון, לא תכנן להפוך לתכשיטן, עד שערב אחד נכנס לבר חבר של משפחת קרסו מעשירי ישראל. הוא אומר, מה אתה עשיתי באנטוורפ? אני הייתי צורף. אז מה אתה עושה כאן? יש לי אין עבודה. אבל היה לי הטבעת של אשתי. אני, מה? אתה עשיתי עבודה הזה ואתה בבר? אתה באמת, זה דבר לא נורמלי. אז הוא דיבר עם החבר שלו, קרסו. קרסו בא, הסתכל. אתה יודע, פדני, you look like a fair man. I trust you my diamonds. You make a bracelet for my wife. זה היה הצמיד הראשון, אבל ממש לא האחרון. קרסו הביא חברים עם הרבה כסף בידיים, כמו משפחת רקנטי כולה, ולאט לאט הפך פדני לצורף התכשיטים של האליטה. אחר כך היה לכל כך הרבה אנשים שהיה להם מקום לקבל. אבל ככל שמכר יותר, כך גם נחשף לרמת החיים הגבוהה של הלקוחות, ופדני רצה גם, פשוט להיות עשיר. Pour ma femme, surtout. Parce que ma femme, j'ai ma femme, on est toutes les femmes riches. Moi aussi, je voulais que ma femme soit une femme riche. Et j'ai réussi. ולא רק בשביל האישה, גם בשביל המכונית למשל. מי אמר שיש הגבלת גיל על קצת שואו-אוף. ברחובות תל אביב הוא מסתובב עם ה-BMW קבריולט שקנה לו מזמן, הרי הוא יכול להרשות לעצמו את זה. החנות הקטנה שלו היום היא כבר מזמן אימפריה. Oh là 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 là. ריח טוב. C'est agréable ici, c'est joli. Je suis fier. Je suis fier de ça. C'était quoi le secret? Non, il n'y a pas de secret. C'est à l'intérieur. On sent ça. Il n'y a pas de secret. On l'a ou on l'a pas. רשת פדני מונה היום 9 חנויות בישראל ועוד אחת שנפתחה בלונדון. לקוחות רבים לא יודעים בכלל שמדובר בחברה ישראלית, אבל זה בטח טוב לעסקים. Comment tu trouves ça? C'est joli. C'est bien, hein? C'est spécial. Ça peut être un succès. מזה 8 שנים על העסק מנצח הבן בני, הנרי רק בא מדי פעם לבקר. אם משהו לא נראה לו, אז הוא בדרך כלל אומר שרגע, אני לא אוהב את זה או משהו כזה. ואז מה? חשבים בדעתו פה או לא? בוא נאמר, לא. כמה מגיע לך? 200. 200? הבן אילן מלווה אותו כל שישי לשוק האיכרים בתל אביב. Tu as de l'argent? Tu as de l'argent? Oui, oui. אם לתכשיטים הוא נשוי, אז הפרחים בשבילו עם הפילגש, והמוכרים כאן כבר מכירים את הזוגיות הזאת. שלום. חג שמח. הלו, הלו. 6 נכדים יש לו כבר, אבל בין כולם הוא הילד האמיתי. Chaque âge a son charme. Chaque âge. Même à 90, Oui. il y a des charmes. Moins. Parce qu'on pense souvent à la mort. בתחילת העשור העשירי לחייו, גם אם החושים כבר לא מחודדים כל כך, הנרי פדני ממשיך ליהנות מכל רגע. שבוע אחד איתו יכול להיות שיעור לא רע לחיים, לא על איך מתעשרים מהר, לא על מה זו הצלחה, אלא פשוט על איך צריך לחיות. אין מה לומר, רק בריאות נאחל להנרי פדני. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד לאחריה נהיה עם מזג האוויר לשבוע הבא, וגם